האדמות שלנו, ואצלנו יש לצערנו איזשהו חוק שאחרי שנה, שנתיים, שלוש, תלוי מי אתה שואל, ערבי שנוטע על אדמות זה הופך להיות שלו. זה פשוט חוק בלתי הגיוני, אנטי ציוני, אנטי יהודי. כל השטחים שאתם רואים למטה נגזלו מאיתנו. אבל כל זה היה עוד בצורה, בוא נגיד, לא פרועה. בשנתיים האחרונות הערבים מקבלים מימון ובאדיר כדי לעזור להם להשתלט על השטחים בין היישובים במטרה ברורה לחנוק את ההתיישבות היהודית. ולכן בשנתיים האחרונות אנחנו רואים שלטים לבנים, עליהם כתובים ממשלת הולנד מממנת 123 דונם לערבים, וממשלה זו, ממשלה זו, בשטח כאן גם כן, הערבים התחילו להשתלט בצורה פרועה יחד עם ארגון JAR לנטיות שנעשו בזמן האחרון על ידי ערבים עם פעילים אנרכיסטים אנטישמיים. הם שמים על הנטיות הלבנות את הסטיקר JAI. הבנו ש... בנוסף לניסיון להתיישב כאן ולבנות כאן בית, כי כאן, רבותיי, מי שהתחיל את היציאה מאלעזר אחרי גוש קטיף זה משפחת רודן, עדנה לויכטר, דבורה ועוד ועוד אנשים שאמרו אחרי גוש קטיף צריך לצאת מהיישובים וגם להתיישב, להתנחל בגבעות. גם הגבעות הם שלנו. והחבר'ה שממשיכים שם בנו כאן בית שלצערנו נהרס 8 פעמים. והגיע הבחור משדה יעקב ונמצא איתנו לידינו כאן, אורי פלסי, ואמר, חבר'ה, אני חקלאי, אולי אנחנו נציל את אדמות המדינה על ידי חקלאות, כי כל פעם אנחנו מנסים לבנות את הבית מחדש כאן, ובינתיים הערבים נוטעים וגוזלים וגונבים עוד ועוד אדמות. בוא נציל את האדמות על ידי חקלאות. אני חקלאי, אני אעזור. הקמנו יהודית ואני ונשים בירוק, קרן ייבנה, ובזכותכם, בזכות התחומות שלכם, בזכות התחומות של רבים וטובים בארץ ובחוץ לארץ, שהבינו עד כמה... Hola.